לפני שבוע וחצי בא לי איזה בן אדם לישיבה. לא מכיר אותו. עמד ככה בצד, מוני הייתי עומד עם הסטנדר, תורה לא יודע מה, הוא כולו רואה פה בצד. לא הבנתי מה הוא רוצה. הרב רוצה לדבר איתך. אתה רב חיים? אתה לא כן. יכול לדבר איתך? ראיתי שהוא כולו ב... לא יודע מה. טוב, דבר. שש בערב. אומר הרב קוראים לי כפיר, אני גר במקום פלוני, אני עובד עירייה. נשוי חמש ילדים. מה אני יכול לעזור לך? הרי לפני 12 שנים, אני הייתי אדם שהתחזק בשיעורי תורה. נכנסתי לישיבה של הצדיק הגאון הרב אהרון פיינדלר, ראש ישיבת מחנה ישראל בירושלים. זכותו דגן באדנו אמן. צדיק מפחיד. למדתי שם 4 שנים. ואני כבר, אתה יודע, בן תורה. אחרי 4 שנים היה איזה בן הזמיים, לא יודע מה, הציע, אתה יודע, שזה חולש חופש כזה, פסח. חברים בלבלו אותו, לא חזר לישיבה. כמו שקרה פה לכמה אנשים פה בחוץ. גם בקריאת גד זה יכול לקרות. קיצורו של עניין. התדרדרתי, אבל נשארתי שומר שבת, אתה יודע איך קוראים לזה בחוץ שומר שבת, לא יודע כמה זה שומר שבת, אבל... המבין ימי. כיפה הכל עף ממנו. הכיר בחורה, התחתן איתה, הביא את הילדים לעולם. קיצורו של עניין, אני עושה הרבה עבירות, הרב. איך מה? אייפונים, בחורות, אומר לי, עיבורים, בנות, כתבויות, אתה יודע. בלגן, אף אחד לא יודע אומר. נשוי. הקיצר הוא, היה איתו מה שהיה איתו. לפני חודש, היה איזה בחור היה מחזק אותי. קוראים לו מיכאל. בן 42. אדם שעובד, אבל לומד כל יום כמה שעות טובות. אין לו אייפון או כלום, אדם צדיק. חזק אותי, אני אוהב אותו. חבר שלי איתו. הוא חלה, לא יודע בדיוק מה החולי שהיה. 3 ימים, נפטר. קיבל מה זה פצצה מזה. אבל טוב, נגמרה הלוויה, הכל יום יומיים אני בבית. ספר לי. אני מרגיש שאני עומד למות. כאילו, מה זאת אומרת? אני אומר. אומר לי הרב, אני מרגיש שזהו, שלוקחים אותי. אני מרגיש הרב. ממש. אני יודע את זה. בוודאות שאני אומר. שנגמר לי. גמרא אומרת שהאדם לא עליכם לפני שנפטר 40 יום, מודיעים לו. אם יש לו קצת נשמה גבוהה, קצת. מרגיש. מהשמיים מודיעים לו, תעשה את הסיבורים האחרונים, לוקחים אותך, העולך. זה במקרה הטוב, במקרה הרע לוקחים. במקרה הרע, לא מודיעים לו גם, לוקחים אותו במכה. הוא אומר לי, תשמע הרב, אני בפחדים 3 ימים, מה זה פחדים אבל? הוא אומר לי, אני לא לוקח סמים או משהו. פחדים, אני לא מהעולם. ביום השלישי אשתו קלטה אותו, אמר לו, כפיר, מה יש לך? הוא התחיל לבכות. אמר לה, תשמעי, אם אני מת, תדאגי לילדים, אז שהילדים שלי ישמרו שבת, אני רוצה, תתחיל להגיד כל מיני דברים, תתחיל לבכות ההיא. מה אתה מדבר? מה אתה זה? תשמעי, הוא אמר לה, תשמעי, אני יודע שאני מת למות. זה בדוק, אמר. אני יודע, אני מרגיש. סחב עוד יום, הפסיק ללכת לעבודה. הפסיק ללכת לעבודה. מהפחדים, איזה... גיסתו ראתה אותו באיזה מקום, דיברה איתו, הוא אומר לה, אני רוצה לדעת לך בקשה. מה הבקשה? אם אני אמות השבוע, תעזרי לי אשתי בהכל, עם הילדים, עם הזה. אז למה אתה מדבר ככה? הוא אומר לה, אני מת, אני מרגיש. הוא אומר, אני הרב, כל יום שעובר, אני מרגיש שהנשמה יוצאת לי עוד קצת מהגוף. עוד קצת מהגוף. אני רואה כבר חושך. בימים האחרונים הוא אומר לי, כל מקום שהלכתי, אני רואה את מלאך המוות. וואו, מולי. עומד לי שמה, עומד פה. אני יודע שנגמר לי הסרט. אומר לי, ביום חמישי האחרון זה היה הסרט. לא יודע מה לעשות, רק בוכה, קחה אותו לרבנים, ברכות של רעזה, כלום. הביא פדיון איזה 5, כלום לא עזר. יום שישי בבוקר, עיקר הבוקר אמרו לנו, לא יכולה להמשיך ככה. בוא נלך לרב, שיחזיר אותך בתשובה. הרב אהרון פיינדלר. אמר לה, מה פתאום, אני לא הולך לשום מקום. זה השבת האחרונה שאני רוצה למות בבית. היא התחילה לבכות, בלגן, קיצורו של יום חבר'ה, לחצה אותו. לחץ רציני. חבר'ה, הבן אדם בעצמו דיבר איתי לפני שבוע וחצי, כן? זה לא עכשיו סיפורי. נביא לך אותו לפה אם אתה רוצה.
אומר לי, חיים, לקחה אותי בכוח, שחקה אותי באוטו עם כל הילדים, לקחה אותי לירושלים. אני מוצא עצמי בשתיים בצהריים, מול הישיבה של מחנה ישראל. לא ראיתי אותה 12 שנה. שואלים הרב אורן פיינדר נמצא, הוא לא נמצא. טוב, כבר הגענו, מה נעשה? הוא מכיר שם איזה בן אדם, פעם, סידרו לו דירה בניסי ניסים. הוא עם ילדים, משם. יום מישהי בלילה בא לו חבר שלו, לקח אותו, אומר, מה יש לך, למה אתה ככה? אתה רואה את הבן אדם מבועל פחד. התביא אותו במקווה, נתן לו תיקון הכלל עם משהו, אתה יודע. הביא אותו להתפעל גם 60, אבל אני לא יכול להתפעל. כי אני אומר שזה שבת האחרונה שלו. כי כבר אמרו לי שזה שבת האחרונה, לוקחים אותי. ואני הולך בתפילה כמו איזה בן אדם תימוני, הולך, עוזר, כך. אף לא יודע מה עובר עליו. חזר הבית, קידוש, לא יודע מה, אשתו, תעסק עם שלו, איזה קידוש? והאמן גם הוא. הוא בא לי כל הלילה, אני אהב. יושב על המיטה כך, כבר, כאן אמר. הוא שומע, מבינת הסיפור, אתה נפל לרצפה. בבוקר, אשתו אומרת, תלך לבית כנסת. הוא אומר, אני לא יכול לבית. אני לא אלך לבית כנסת להתפלל, ואני אמות בתוך הישיבה, ויוצא שמרה לישיבה. לא. אני אמות בבית. לא הולך. והיא מסכנה, קרא ספר תהילים, אומר לי חיים, היא קוראה תהילים ורק בוכה. מה איתה? רץ לה בבוקר, הוא אומר לי, בשבת, פתיקות בדלת. היא אומרת, תוקפי לך תרניס. והוא אמר לה, הנשמה שלי אומרת, שזה הרב אהרון פיינדר בא לעזור לי. הוא אומר, איזה הרב אהרון פיינדר? הוא לא נמצא בכלל. הוא אומר לה, ככה הנשמה שלי אומרת. היא הולכת לרעיינית, מסתכלת, טאק, מביאה לו צעקה. לא, זה הרב. הוא קם, ודרך הדלת הוא רואה את הרב אהרון פיינדר ככה. הוא בא לו, כפיר, אני יכול להיכנס? 12 שנים הוא לא ראה. נכנס פנימה, שבת, קצת סבבה. הוא עומד מול הרב. הרב אהרון פיינדר אומר לו, כפיר, אתה רוצה שאני אעזור לך? אתה יודע, הצדיק יודע הכל. ההוא התחיל לבכות. נפל הרב לברכיים, אני לא רוצה למות. הרב, בבקשה, אני לא רוצה למות, הרב, אני אחזור בתשובה. אני אשמור את השבת, אני איבד תורה, אני אעשה הכל, הרב לא רוצה למות, בבקשה. בן אדם רועד מפחד. אמר לו הרב אהרון, אומר לו, תשמע, מלאך המוות מעל הראש שלך. אמר לו הרב, אני יודע, אני רואה אותו. מה, אני אחזור בתשובה, אני אעשה הכל הרב. אמר לו, תן לי את האייפון. ככה הוא סיפר. כלומר, ככה הרב אמר לך בשבת? הוא אומר לי, הרב חיים, אני אומר לרב, הרב שבת, מוצא שבת, נוציא אותו מהתיק, תן לך אותו. הוא אומר לו, לא, פיקוח נפש דוחה שבת. תן לי את האייפון עכשיו, עכשיו. הוא אומר לו, עכשיו בשבת? כן. הוא אומר לי, הרב, אני פותח את התיק הגדול, האייפון מחובה. נוציא אותו, שם אותו לשולחן, הרב פיינדר אומר, הולך תביא אבן מלמטה. אני רץ כל המדרגות, מביא אבן כדוע ירושלמית גדולה, שם את האייפון במכפסת על הרצפה, קומה שנייה, מרים את האבן, אתם יודעים, זה הכל עשו, זה מוקצה, אתה יודע, האבן בשבת זה מוקצה וכולי, אבל תראה מה זה, רחמנא ליצלן, גזרה על בן אדם מהמכשיר המסריח הזה. הוא אומר, אני זורק את האבן, בום, הטלפון נסתק. הרב אהרון אומר לו, לא מספיק. פרק אותו לגמרי, אתה רוצה שהגזרה, אתה רוצה שמלאך המוות יעזוב אותך? כתוב על עבודה זרה, לנתץ. כלום לא יישאר. הוא אומר לי, הרב, כאן, אני מרים, שולח, הוא אומר לי, תקשיב טוב, הרב. הוא אמר לי, הרב, נשבע לך, הרב, בספר תורה. אני יושב ליד הספר תורה בישיבה, אני. הוא אומר לי, הרב, בחיים שלא ראה דבר כזה. הוא אומר לי, הוא קיבל את הריסוק של האבן, הוא אומר לי, עלתה אש בגודל בן אדם. מול הפנים שלי ככה, לאהבה, אומר, נבעלת, הלכתי אחורה, יצא עשן, הוא אומר לי, עד קומה שישית. אני מהבעלה, הוא אומר לי, רצתי לרב, תפסתי רב, תפסתי רב, מה זה? בבעלה, הרב אמר לו, זה השטן. זה הסמך מהם בכבודו ובאס. הוא רק בוכה. הוא אומר לו, הרב אהרון, תדע, עוד שעה, שעתיים, נה מנחה, היה לו ככה. הוא בא לקחת מטלטלת, לעשות את הסיסי, אמר, אל תיגע, עכשיו זה כבר מוקצה. קודם זה היה פיקוח נפש. הרב אהרון פיין, במוצא שבת התאז, הוא רק פוחד. הרב, אני לא אמות, הוא אומר, לא תמות. לא תמות.
תשמע, ציצית תקבל עצמך, תפלל שעות תפילות ותלמד תורה. אמרו לא לפעד נלמד תורה, ולא יש איזה רב באשקלון, כל הרב חיים אדוש, רק הוא יכול לעזור לך. תלך אליו, תגיד לו רב ארון, שלח אותך. ככה היה באור הזה שאני רואה לפני 10 ימים. חבר'ה, תבינו, אתם תבינו מה שאתם רוצים להבין, חבר'ה. אתם שואלים למה יש סרטן? למה אנשים נרצחים פה חופשי על ימין ועל שמאל? אנשים נהרגים פה תאונות דרכים? למה יש פה רחמנא ליצלן פה? אנשים, אוטובוסים עלו עליהם. אתם שואלים למה? יש סיבה אחת לדבר. אחת, יחידה, גוג. זה שנלחם עם אלוהים. מי זה? זה האינטרנט שיש לך בכיס. זה נלחם עם האלוהים, תדע. זה מלחמה עם האלוהים. תחשב, אתה מחזיק בכיס שטן שנלחם עם אלוקים. תגיד לי עכשיו אתה, תגיד לי אתה, איך אתה מתכוון להניח תפילין, להגיד לקדוש ברוך הוא, בתפילין אתה אומר, ואהבת את השם ככה בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודך. אומר לך אלוקים, על מי אתה מסתכל? אתה אוהב אותי בכל לבבך? בכל הנפש? בכל מאודך, בכל ממונך? תראה לי. תביא את האהבה. תביא את העבודה זרה, תראה לי שאתה אוהב אותי. בוא תראה לי. צדיקים, תשמעו טוב, אני אומר לכם, מקירות ליבי. אני אוהב אתכם, מבחינת הציבור שנמצא פה הגרעין. כל יהודי. אכפת לי ממנו. איזה רב יבוא ויוציא דברים כאלו קשים, שהוא לוקח עצמו גם סיכון. כן יבוא אליו מחר, לא יבוא. אני אמרתי, דרשתי שבוע שעבר פה לבנות. היה מפוצץ, יותר ממכם, לאן, בבית. לא היה מקום לשבת, היו עומדים. דרשתי, יותר קשה מזה. על האייפון. אני שומע הדלת נפתחת, אני לא רואה שביניהם עצמו, אז אני לא רואה מקום. שומע הדלת נפתחת, בנות יוצאות, בורחות. אמרתי להם, כל הפחדניות, הנה הדלת, מעכשיו תעוף. זה האמת, גם יישאר לי פה שתי תלמידים. זה איך אומרים באנגלית, take it or leave it. אין דו סיטרי ביהדות. חד סיטרי. לא דיברתי אתכם על ציצית עדיין, על פגם הברית, על שעתיים תורה כל יום, על כיבוד הורים, על חסד, מה עם צדקה, מה עם להחזיר כל הגזירות שגזלתם. לא דיברתי אתכם על זה. הלכתי אתכם, אתם יודעים על מה? על מה הלכתי אתכם? על העבודה זרה של הדור. בוא קודם כל, קודם כל בוא נצא מקטגוריה של מוות. זהו. אחרי זה, דבר איתי הרב, הנחות, שמה הנחות, נעלה נרד. בוא נצא מהקטגוריה של המוות. מוות? בוא נלך אחורה שתי צעדים ומה תשמע הרב, הבנתי את הרעיון, אתה מדבר פה שעה ורבע, הבנתי הרב, כך, מכילה, כך את זה, הבנתי את כל המהלך, כואב, לא כואב, שמה כואב, תסק. מי הגבר שאוהב את אלוקים שאוהב לי את האייפון?